האח הגדול, בואו נדבר על זה. קשה לי לציין את הסרטון הזה, אני לא כזה, אתם יודעים, מציין בדרך כלל סרטונים רציניים, ואני באמת רוצה רגע לדבר איתכם בכנות על כל מה שקרה. נתחיל מזה שכרגע אני לא נכנס לאח הגדול, זו הייתה שמועה שהופצה. רצה כזה שמועה ברשת על כל מיני דיירים שצריכים להיכנס לאח הגדול, וגם אני הייתי חלק מהדיירים שפרסמו. ובהתחלה התלהבתי וכזה אמרתי, יא, אולי אני באמת יכול ללכת לאח הגדול, אולי אני באמת אעשה את זה. ואז פתאום ראיתי את התגובות של אנשים ברשת סביב זה, וזה קצת כאילו לא עשה לי טוב, נגיד את זה ככה. היה גם תגובות טובות, ברור, היה אנשים שאמרו שהם רוצים שאני נצח, ואנשים ש... אמרו כאילו שהם בעדי וזה, אבל היה גם תגובות ש... שכאילו לא, לא, שכאב לי לראות אותם. היה כל מיני כאילו תגובות רעות שאנשים לא רוצים שאני אכנס, שאני רוצים שאני אודח ראשון, שאמרו שאני נדחף, שהם לא רוצים לראות אותי באח הגדול. כאילו מלא שנאת חינם, באמת שאני לא מבין למה. כאילו אנשים פשוט... לא יודע, ראו ש... בגלל שהם מכירים אותי בטיק טוק, אז הם לא רוצו שאני אכנס לאח הגדול. זה קצת קשה לי כאילו להסביר את התחושות שלי, אבל באמת לא הבנתי למה אנשים כל כך רעים. כאילו, למה כל השנאת חינם הזאת? אני באמת ניסיתי להבין מה כאילו עשיתי משהו. מבחינתי, מה שאני עושה זה אני מעלה סרטונים בטיק טוק במטרה של, לא יודע, לשמח אנשים, לבדר אותם. כאילו, יכול להיות שיש אנשים שלא כל כך מתחברים לסוג תוכן הזה, אבל זה המטרה של הסרטונים שלי. לשמח ולבדר אנשים, וכאילו אין לי שום כוונה רעה. ופתאום לראות כאילו תגובות רעות נגדי, שהם לא רוצים שאני אצליח, שהם לא רוצים שאני אכנס לאח הגדול. כאילו ממש קשה לציין את הסרטון הזה, וכאילו לדבר כזה בצורה חשופה על זה שאני באמת נפגעתי. אני מבין שזה חלק מ... אתם יודעים, ליצור תוכן ברשת, ואני רגיל לזה, אני כאילו... זה לא פעם ראשונה שאני מקבל תגובות רעות, אבל משהו... סביב האח הגדול, שאנשים פשוט שנו אותי ולא לא רצו כאילו שאני אצליח, זה... לא יודע, פשוט הורידתי את כל החשק להמשיך, כאילו לנסות בכלל לעשות דברים ברשת, להמשיך לעלות תכנים. אם מה שקורה זה שאני מקבל שנאת חינם ורואה כאילו מהאנשים. בגלל זה רגע לקחתי גם הפסקה ולא הייתי סרטונים הרבה זמן, ואני עכשיו ככה תוהה לעצמי, זה שווה את זה בכלל? אני מקווה שהצלחתי רגע להסביר את מה שאני מרגיש, ובשביל העוקבים שכן עוקבים אחריי ואוהבים אותי בשביל 200,000 עוקבים פה, זהו, תגחשמו לי מה אתם חושבים, והכי חשוב חברים, אהבת חינם, לא שנאת חינם.